אורלנד בסוף יקבל זריקה היום, ב-25 הפרש ייתנו לו לזרוק. בית יוסף לוקח את לימונד לסל, משאיר יופי למיל, שתי נקודות, יופי יועד בית יוסף. הכל כבר ההבדל, שוב 18 הפרש, הנה בית יוסף. זורק, שם את הנקודות הללו, רק שתיים על הפרצוף של לימונד. אנשי הצוות המקצועי והנהלה של נתניה פה צעקו כל כך הרבה בסוף הרבע השלישי, שלא נשארו להם כוחות לצעוק על השחקנים שלהם במהלך פסק הזמן. רובי בריק, כדור אצל בית יוסף, לאחד על אחד מול בראו, שם את הנקודות על הפרצוף. יצרו אותם על איזה 70 נקודות. הנה בית יוסף, בבקשה. אני אוהב את זה, אני אוהב את זה. ג'יימי פוקס רץ כל הדרך, נותן לבית יוסף, לגמרי. עדיין צ'ורמה, מנסה לעבור, לא יכול. בית יוסף, סוף שעון. עכשיו הוא חודר ולא לוקח שלושה, ועכשיו הוא זוכה למחיאות כפיים מבום. יפה מאוד, יפה מאוד. זימן כדור חוזר, ארז עם הבט לספסל, מתוסכל מהמהלך האחרון של שולברנט. באים לטרפלו, באים. הנה האיש החופשי, בית יוסף. עכשיו נכנסת לו השלשה, 12 נקודות לבית יוסף, שלשה ראשונה, הרבה נוגע בכדור עד עכשיו. הוא גם לא מכריח. דיבות כדור של לימונד, הנה בית יוסף, עם המתפרק הזו, והנה השתיים שלו. תבוא בסך פרק של נתניה, בסל עכשיו בטוח יבוא. נתניה מצליחה לחטוף את הכדור, בית יוסף. עבירה וסל. אכן. שתי נקודות וגם עבירה במעלה. יוסף רץ, גם מנסה לעשות בית יוסף, גם מצליח בית יוסף, סל בעבירה, שני שחקנים מנסים לעצור אותו עם היד הלא נכונה מה שאני... בית יוסף זה הנה בא בית יוסף מרחוק וכן! יועד בית יוסף! בית יוסף! זה כדורון של גלבוע גליל בית יוסף הנה בא עכשיו אנטואן רייט לשלשה צולף! דאגלס בית יוסף יאו אורלנד זורק צולף! יאו אורלנד מהר קדימה, ככה נראות ההתקפות של נתניה, הוא טס קדימה לכל ההתקפות, והנה הוא עושה סל בעבירה, יועד בית יוסף. בית יוסף משאיר את זה לפרימן, מתחת בית יוסף לשלוש, נכנס. רובינסון, פרימן, בית יוסף לוקח זריקה, צולף! יואן בית יוסף וורלנד בית יוסף קולע וואו בית יוסף החוצה בית יוסף חופשי גם הוא והוא צולל יואן בית יוסף סוף סוף אורלנד בלייזר כנראה צריך מעבר לקשת כדי לקלוע שוב יתרון 16 אורלנד זה נכנס עם 12 נקודות הערב
דחיפת הכדור של בית יוסף, 5 דקות לסיום המשחק, בית יוסף לעוד 2.